Короче, я сел. Вот это, наверное, самое глубокое место ручья сейчас. Так выглядит. Ну, вот это крепость от крепости крестоносцев. Скатился по ручью тут. Это тоже камень с крепости. И вот тоже камень с крепости. Вот камень с крепости. יותר לא ארוכים, עמוקים. אתה רוצה מים? פה בריכה? לא, אני רוצה מים. נדבר כבר. מה, אתה נהיית כמו לים, נהיית אתה מדבר? אתה רוצה מים פה בריכה? יש לי מים למחכה, בוא נדבר מים. תמיד, אם יש פה מים, אתה יודע למה? כי המים תמיד יורדים למטה, נכון? אם אני אשים פה מים עכשיו, יב, יב, אם אני אקח כוס, יב, אם אני אקח כוס, ואני אשים פה מים. איפה יגיעו המים? נכון. אתה אומר שיש מים למעלה.